כתוב במדרש, פרשת השבוע, האזינו ד' במדרש תנחומה, שהקדוש ברוך הוא אומר, אם עשיתם תשובה, אדון אתכם לכף זכות, ששערי שמיים פתוחים, ואשמע תפילתכם. היום כל הקדוש ברוך הוא אומר, כל השערים פתוחים, שערי שמיים פתוחים ואשמע תפילתכם, עד שלא יחתום גזר דין ביום הכיפורים. עכשיו הכל פתוח והכל בטוח. ככה לשון הרמב״ם גם, הלשון הרמב״ם, הרמב״ם אומר בהלכות תשובה, פרק ב' הלוך ובוב. הוא אומר, אף על פי שהתשובה והצעקה יפה היא לעולם, תמיד צעקות זה טוב, אבל בעשרה ימים שבין ראש השנה ביום הכיפור, היא יפה ביותר ומתקבלת מיד. כל תפילה זה עכשיו יפה ביותר ומתקבלת מיד, שנאמר, דרשו השם באמות צוי, במי דברים אמורים ביחיד, כל יחיד ויחיד, כל אחד. זה זכות גדולה עם האחריות גם. היה כאן איזה טיול, שישיבה יצאו לטיול, ובאמצע הטיול בחור נעלם. מחפשים אותו, לא מוצאים אותו. עד שמצאו אותו ללא רוח חיים, לא עלינו. מצאו אותו באמת, נפטר. המשגיח היה צריך להודיע לאבא, לוקח את הטלפון, רוצה להגיד לאבא, הוא לא יכול להגיד לו, לא יכול לבשר לו כזה דבר. נתן את זה לראש ישיבה, הראש ישיבה גם לא יכול, לא יכול. עד שבסוף הודיעו לו שהבן נפטר לו עלינו, שאמרו לו להתכונן ללוויה, להתכונן ללוויה. הגיע ללוויה, האבא היה צריך להתחיל להספיד, אז התחיל להספיד, הוא אמר, אני לא מאשים, ככה התחיל, אני לא מאשים את המדריך טיולים. הציבור העד, את מי הוא כן מאשים? את המשגיח? אני לא מאשים את המשגיח. מי עוד נשאר ראש ישיבה? אני לא מאשים את הראש ישיבה. עד שהוא פרץ בבכי, הוא אמר שהוא מאשים רק את עצמו, שאם היה יודע מזה יום כיפור שעבר, הוא היה יכול, היה, לא היה עוזב את הבית הכנסת, לא היה עוזב את הבית הכנסת, לא היה עוזב את המחזור. אם היה יודע מזה, לא היה עוזב, הוא מאשים רק את עצמו. אם היה יודע, לא היה עוזב את הבית הכנסת, לא היה עוזב את הסידור. עכשיו זה בידיים שלנו, כל צעקה עכשיו מתקבלת, זה שערי שמיים פתוחים, וישמע תפילתכם עד שלא יחתום גזר דין מיום הכיפורים. כל אחד, כל אחד ואחד. הגמרא אומרת, אפילו אצל נבל, נובל, כתוב, ויקח עשרת הימים ויגוף השם את נובל. אומרת הגמרא, מה זה עשרת הימים? אומר רב נחמן, אומר רבי בר אבוה, הקדוש ברוך הוא חיכה לו עשרת ימי תשובה. לא צעקת עשרת ימי תשובה. נתנו לך, נתנו לנו עכשיו את הכוח, את ההזדמנות. איך אומרים? הביאו איזה קרוון בית כנסת. קרוון. עם מנוף. הקרוון באוויר, והגבאי עומד שם. זה המנוף עומד עם שלט. עם שלט. והגבאי אומר לו, ימינה. הקרוון באוויר. אומר לו, ימינה. שמאלה. קדימה. אחורה. עוד טיפה ימינה, עוד טיפה זמן, עד שהקרוון נחת על הקרקע בשעה טובה ומוצלחת. הקרוון נמצא על הקרקע כבר, הגבאי נכנס לבית כנסת, נהיה לו שחור בעיניים, מה יש? אהרון קודש בצד מערב. מה עושים כאן? אמר לו הילד, אבא, מה הבעיה? בוא נצעק, מזרח, הפוך, מערב. אמר לו, אבא, עכשיו אתה יכול לדבר לקירות. כל זמן שהקרוון באוויר והשלט בידיים שלך, רבותיי, זה עכשיו הימים האלו, ה-48 שעות שנשאר לנו. זה הקרוון באוויר והשלט בידיים שלנו, הקדוש ברוך אומר, דרשו השם בהימצאו, אני נמצא כאן, שערי שמיים פתוחים, ואשמע תפילתכם, עד שלא יחתום גזר דין מיום הכיפורים. עכשיו זה השלט בידיים שלנו. בואו ננצל את זה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לנצל את זה, נתפלל, כי איך אומרים, האדמו"ר מסאטמר זצ"ל פעם אמר, אתם יודעים, ההלכה ששתי השעירים צריך להיות שווים. ככה המשנה, צריך שווה בקומה, שווה במראה, שווה באותו כסף, הכל שווה. אתה יודע למה? רוצים לרמז בבן אדם, נכנסים שתיים לבית כנסת, אותו דבר, אוכלים אותו דבר, שותים אותו דבר, שמחים אותו דבר, הכל אותו דבר, אחד לחיים ואחד השמש בו. זה היה שתי הסעירים. שתי הסעירים היו שווים, במראה ובקומה ובדמים. אחד היה לשם ואחד השמש בו. אז זה רוצים להראות לבן אדם. כאן, עכשיו נתנו לך את בידיים שלך את השלט.
השלט בידיים שלנו. רשי אומר, זה עם אחריות גם, רשי אומר על הפסוק דרשו השם באימצו. אומר רשי, זה הלשון. דרשו השם באימצו, קודם גזר דין, כל זמן שהוא אומר לכם דרשוני. קודם גזר דין, בעוד שהוא אומר לכם דרשוני. הקדוש ברוך אומר, תחפש אותי כשאני אומר לך לחפש אותי. קודם גזר דין, בעוד שהוא אומר לכם דרשוני, כשהשלט בידיים שלך. אני אסביר את זה בסיפור שהיה בבני ברק. בבני ברק היה ילד באמצע שנה, שלא עלינו ולא עליכם, הראייה התחילה לרדת אצלו מטה-מטה. הלכו לרופאים, את חולים, אין כאן בארץ אחד שיודע לנתח את זה. אין. הרב פירר סידר לו רופא בטקסס, זה רופא יחיד היום בעולם שיודע לנתח את הבעיה הזאת. הבעיה הזאת, הוא סידר לו תור, אבל הרופא של טקסס אמר, רק עוד 6 חודשים. אין לו. הוא לא יכול, רק עוד 6 חודשים. רק 6 חודשים, אבל כמה מפחדים, כל הזמן הראייה יורדת, הוא יכול לאבד את הראייה לו עלינו. אין לו, רק עוד 6 חודשים. מה היה? הזמינו תור על אחרי 6 חודשים, אפילו הזמין לו תור. עבר חודש, היה כאן כנס בארץ שכל טובי הרופאים בעולם, אחד על העיניים, אחד על האוזניים, אחד על המעיים, אחד על הרגליים, אחד על הראש, כל טובי הרופאים בעולם, היה כאן כנס של הרופאים. הרופא של טקסס, הוא היה כאן גם בכנס בתור רופא עיניים. זה היה כנס שהיה אמור להתקיים 3 ימים, ומסיבות שונות, היום השלישי התבטלה. היום השלישי התבטלה, אז היו רופאים שחזרו הביתה, טסו הביתה בחזרה, והיו רופאים שעשו איתם טיול כאן לטייל במקומות. הרופא של טקסס הוא נשאר כאן גם, ולקחו אותם לטייל. הרופא של טקסס הוא יהודי. לא שומע תורה ומצוות, הוא יהודי אבל. הוא יהודי. אז הוא הגיע כאן ולקחו אותם לטייל, לקחו אותם לישיבת פונוביץ', ראו ארון קודש של זהב, וראו הבחורים יושבים ולומדים. אחר כך הורידו אותם, על יד פונוביץ' יש איזה גמח מאוד גדול, גמח מאוד גדול עד מאוחר 2 בלילה. והרופאים ראו מה הולך כאן גמח, מלווים על האנשים כסף, בכזה שעה מלווים לאנשים כסף, שלא על מנת לקבל פרס, בכזה מסירות נפש, לא על מנת לקבל פרס. הרופא הזה של טקסס הוא יהודי, הוא יהודי. הניצוץ נדלק בו, תראה מה אנשים עושים לשני, יהודי עושה לשני, שלא על מנת לקבל פרס, גמח, מוסר את נפשו. נדלק בו הניצוץ, קינה בו, והוא נזכר שהוא הבטיח כאן לאיזה ילד בבני ברק אחרי 6 חודשים ניתוח. נדלק בו הניצוץ, הוא צלצל לרב פירר ואמר לו, תשמע, אני נמצא בארץ, אני מוכן לנתח את זה כאן. כאן, היום, היום לעשות ניתוח. ביקש מרב פירר, תסדר לי בחדר ניתוח, אני נתח את זה כאן. הרב פירר מיד סידר במעייני הישוע בבני ברק, סידר את החדר ניתוח. ואתם מבינים לבד שהניתוח הזאת, זה היה צריך, בטקסס זה היה צריך לעלות $500,000. כאן בארץ זה לא עולה אגורה, הפוך, כי הרופאים באים להתלמד. עלה אליו הביתה בשעות הצהריים, הוא רוצה לבשר לו, הוא הולך לנתח היום. זה היה בשעות הצהריים, הוא דפק בדלת. מי פותח בדלת? הילד הזה שחולה על העיניים. פותח את הדלת, אמר, אני צריך את אבא. אמר, אבא יושן עכשיו. אמר לו, תגיד לו, הרופא של טקסס נמצא. הוא הלך הילד, העיר את האבא, הוא אומר לו, הרופא של טקסס נמצא. האבא חשב שהוא מדבר מהחלום. אז אמר לו, תן לי לישון, אל תפריע לי. אמר הרופא לילד, תגיד לאבא שהוא מחפש אותי, אני עכשיו בדלת. הוא מחפש אותי, אני עכשיו... הרופא אומר שאתה מחפש אותו, הוא עכשיו בדלת. האבא אמר לו, תן לי מנוחה, תן לי לישון, כי האבא לא ידע משום דבר. שהוא אמר לפירר להכין כאן חדן, הוא לא ידע משום דבר. הוא אמר, תן לי לישון. האבא המשיך לישון, והרופא יצא מהבית, נפגע, מאוד נפגע. הרופא הגדול, הוא בא ולא מקבלים אותו. הוא נפגע, הוא חזר לטקסס. עם המטוס היה אמור. עבר יומיים. הרב פירר מוצא את האבא של הילד. שואל אותו, מה נשמע? הוא הבין מיד, אחרי הניתוח, מסתומה, הכל בסדר. מה, מה שיהיה? מה, לא עבר ניתוח? איזה ניתוח? הוא לא ידע משום דבר, האבא. לא ידע שהרופא נמצא כאן בארץ, לא ידע מחדר ניתוח, לא ידע משום דבר. אמר, לא מבין, לא עבר ניתוח, הרופא נמצא כאן, אני סידרתי חדר ניתוח. לא ידע מה אתה מדבר. הלך הרב פירר, התקשר לטקסס, לרופא, שאל אותו, אני לא מבין, אתה לא ניתחת? הכנתי את החדר ניתוח.
אמר לו הרופא, תעשה לי טובה, אל תזכיר לי את הסיפור הזה, טוב? כי הוא כל כך נפגע, שלא האבא לא רצה להכניס אותו, האבא מסכן לא ידע על מה מדבר, אבל הוא כל כך נפגע, אמר, תעשה לי טובה, אל תזכיר לי את הסיפור הזה, אל תזכיר. למעשה, הילד הזה אחרי 5 חודשים, היה צריך לקום, ההורים היו צריכים לעזוב את הבית, על תקופה, נסו לטקסס, זה עלה $500,000. אבל אחרי 5 חודשים, רבותיי, זה ציור חי למה שרשי אומר. דירשו השם בי עם הצור, רשי אומר, הקדוש ברוך הוא דופק היום בכל דלת. קודם אומר רשי, קודם גזר דין, בעוד שהוא אומר לכם דרשוני, הקדוש ברוך הוא אומר, תחפש אותי כשאני דופק אצלך בדלת. בעם הצור, עכשיו אני דופק אצלך בדלת, אל תגיד, אני עכשיו עייף, אני עייף, יושן. כשאני דופק אצלך בדלת, עכשיו תפתח, עכשיו תבקש, זה לא יהיה לך $500,000 ולא תצטרך ניתוח בכלל, ואתה תישאר בריא. דירשו השם באימצו. זה באימצו. כשאני דופק אצלך בדלת, כשאני דופק אצלך בדלת. עכשיו, לנצל את הזמן, לנצל כל דקה, בן אדם מסתובב כמו המיליארדר הכי גדול, הקדוש ברוך הוא נותן לו את כל השערים, את כל המפתחות, אבל זה ביחד עם האחריות. איך אומרים בעלי מוסר, שהיה, הרופאים הרי עושים ניסויים, על מי עושים ניסויים? על בהמות, לא, מוציאים הם איברים, הם מוציאים איברים רק כשהבהמות חיות, כשהבהמות מתות זה לא עובד בכלל, רק כשהבהמות חיות, לאריה נודע פעם, רוצים לעשות עליו ניסויים, להוציא ממנו איברים, האריה רץ לשועל, אמר, אתה חייב לתת לי עצה, אנחנו רוצים להוציא ממנו איברים, או איברים בחיים, אמר לו, השועל, יש לי עצה פשוטה בשלך, הם מוציאים איברים רק מבהמות שהם בחיים, בהמות מתות הם לא נוגעים, אתה צום יומיים, תשכב כמו מת, אתה תראה, לא יגעו בך. תראה כמו מת. האריה שמע בכל השועל, צם יומיים, שכב כמו מת, הרופאים פתחו את הכלוב, רואים, שוכב כאן, אריה מת, אז הם השאירו פתוח את הכלוב. אריה מת, פתוח, השאירו פתוח. אחר כך האריה שומע שהרופאים אומרים, אפילו מהאריה מת, אולי גם כדאי את השיניים. לקחו פטיש, הוציאו את כל השיניים. הוא שתק, צריך לשחק כמו מת, שתק, אחר כך הוא שומע שהם אומרים, אולי גם את האוזניים כדאי. לוקחים סכין, לקחו סכין, חתכו את האוזניים ימין ושמאל, הוא שתק בכוחות של אריה, הרי צריך לשחק כמו מת. אחר כך הוא שומע, איך הוא שומע, אני לא יודע, אני לא כבר אוזניים, אבל הוא שומע אחר כך שהם אומרים, מה עם הכבד, הכבד? שמע את המילה כבד, מה זה דבר שאני שמע תלויו בו, כבד? הוא קם, הוא ראה שער פתוח, הוא קם וברח, הרג את שתי השומרים על הדרך ורץ ליער. הוא הגיע ליער, החברים שואלים אותו, מאיפה אתה מגיע? התחיל לבכות, איזה טיפש הייתי. אבל הוא השער היה פתוח. הייתי יכול לברוח, תראה, נשארתי בלי אוזניים ובלי שיניים. השער היה פתוח. הייתי יכול לברוח. אז אומרים בעלי מוזר, כמה שחתכו כל השנה, תפשין פגים, הרי כולנו יודעים. כמה חתכו. עכשיו הכל פתוח, אל תיתן שיחתכו לך, נותנים לך את השלט בידיים שלך. עכשיו הכל פתוח, אל תיתן שיחתכו עוד איברים. כמה נחתך מעם ישראל איברים, איברים, כל אחד יודע. עכשיו הכל אצלנו בידיים, עכשיו לנצל כל דקה. כל דקה, יש כאן תלמיד חכם גדול, קוראים לו רבי פנחס פלדמן, ראש כולל צאנז. הוא תלמיד חכם גדול, אבל הוא גם מקבל, הוא יודע בעוד דבר שאני לא מבין, על כף היד. כאן יש קו החיים, קו הבריאות, קו הפרנסה, הוא מקבל קהל, כל השנה הוא מקבל קהל על זה. כל השנה. וכבר כמה שנים שמראש השנה עד הושענא רבה, הוא לא מקבל, לא מקבל קהל. שאלו אותו האברכים בכולל, למה הפסקת לקבל מראש השנה עד הושענא רבה? אז אמר להם, רבותיי, אין מה לקבל בימים האלו, כל יום זה זז, קדימה אחורה זה זז. זה זז. אז האברכים שאלו אותו, אולי אתה מראה לנו? אולי אתה מראה לנו? אז הוא אמר להם, אתם לא תבינו בין כה וכה, כי זה קריצים קטנים שזה זז קדימה אחורה, אתם לא תבינו בזה, אבל אמר לאברכים, תשימו את היד על מכונת צילום, ותביאו לי את הדפים של כל יום, תצלמו את היד כל יום, אני אראה לכם על הדפים. רבותיי, אנחנו לא צריכים את זה מהסיפורים האלו, זה כתוב בחז"ל, שכל כוח דרשו השם בהימצאו, קודם גזר דין בעוד שהוא אומר לכם, דרשוני, כל יהודי, כתוב, לפני כל נדרי, לפני כל נדרי, בכל הבתי ישראל, בתי כנסיות, כל אחד מוריד דמעות. למה?
כתוב בזוהר הקדוש, שאז זה זמן שאתה יכול אפילו לקרוע גזר דין שיש עם השבועה. אפילו גזר דין שיש עם השבועה אתה יכול עכשיו לבטל. כמה ים עם דמעות יהודי יכול לחסוך ביום, ב-12 סבאים. כמה ים עם דמעות הוא יכול לחסוך לעצמו. כשהכל פתוח, והכוח האדיר שיש לכל אחד ואחד, אבל עכשיו זה לא סתם מתפללים היום, אומרים בסליחות, אומרים, כדלים וחרשים דפקנו דלסך, דלתך דפקנו רחום וחנון. מה הכפל הלשון? מה הכפל? החפץ חיים ביקש פעם, אצלו היה ראש ישיבה, היה הגאון רבי נפתולי טרופ, הגרנט. הגאון רבי נפתולי טרופ. הוא ביקש ממנו לפני התקיעות שיגיד כמה מילים, כמה דברי תורה. אז הוא אמר להם, למה כופלים את הלשון? כדלים וחרשים דפקנו דלתך, דלתך דפקנו רחום וחנון. למה אתה כופל? אז הוא אומר, בנוהג שבעולם, בן אדם דופק בדלת, עובר על דלתות, מדלת לדלת, דופק פעם אחד, לא ענו. עוד הפעם לא ענו, עוד הפעם לא ענו, הולך הלאה. אבל לא כן הדברים, אם בן אדם רעב, צמא, הוא מרגיש שהולך מהעולם. אז הוא לא יעזוב את הדלת, דופק ודופק ודופק, הוא לא יעזוב את הדלת. הוא מרגיש שהולך מהעולם, הוא חייב אוכל. זה הפוש, זה הכפל הלשון, כדלים וחרשים דפקנו דלתך, דלתך דפקנו רחום וחנו, אנחנו רוצים לחיות, רוצים חיים, רוצים בריאות, רוצים פרנסה, רוצים, אז אנחנו לא נעזוב את הדלת, זה הכפל הלשון, זה לא דופקים דלת והולכים הלאה. סיפר לי, אברך, איש הצלה, שמישהו דפק אצלו בדלת, שבוע שעבר, אבל זה לא היה דפיקות, זה היה בעיתות נוראות, שהוא נבעל, הוא נבעל מהבעיתות, הוא נבעל, הוא ניגש לדלת, זה היה שכן שלו, מחזיק תינוק בחצי שנה שהפסיק לנשום. הוא איש הצלה, הוא רצה שיתפל בו. הוא טיפל בו מיד. אז אמר לי אברך הזה, שאז הוא הבין במוחש מה זה כדלים מוחשים, דבקנו לצחת, לתחת דפקנו רחום וחנון. שהיום זוכרנו לחיים, היום זה לחיים על בריאות, לא מבקשים. זה דופקים בדלתות. זה כמו כשכותב עטורי אבן. הוא אומר שהימים האלו זה בתפילה שידפוק על שערי רחמים, בתפילה ובקשה יתרה. ועל זה אנחנו מבוטחים שבימים האלו כל תפילה הוא איך שנהנית ברחמים. רבי שלום זלמן אויר בחיה אומר, יש הרבה הלכות תפילה לומדים מחנה. מחנה, לומדים הלכות תפילה. למה? אומר, עומדת אישה עקרה שלא ילדה. אין לה ילדים, לא יכול להיות לה ילדים. והתפללה תפילה. מה היה התפילה? ונתת לעמתך זרע אנשים. מה הגמרא דורשת? אחד הדרשות זרע אנשים. הגמרא דורשת זרע אנשים שקול כמשה ואהרון. אז הוא אומר, אני יודע, האישה אין לה ילדים, בקשת לבדו של עולם, תן לי שיהיה בזכר, שיהיה בת, העיקר שיהיה משהו. העיקר שיהיה משהו. לא, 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 היא לא מתפשרת. היא ידעה מה זה כוח התפילה, היא ביקשה, אני רוצה בן זכר, ואני צריך שקול כמשה ואהרון. והיא קיבלה את זה, לכן לומדים ממנה הלכות תפילה. לדעת איך להתפלל. הוא אומר לי, בן אדם, אין לו ילדים, בבקשה, שבנו של עולם, תן לי, שיהיה בן, שיהיה בת, העיקר שיהיה משהו. לא, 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 היא לא התפשרה, היא ידעה מה זה כוח התפילה. מה זה השלט בידיים שלי? היא ידעה מה זה השלט, מה זה בימצו, מה זה לשון הרמב״ם, יפה היא בעשרה ימים שבראש השנה ויום הכיפורים, היא יפה ביותר, מתקבלת מיד. היא ידעה מה זה? היא מבקשת בן זכר, שקול כמשה ואהרון, והיא קיבלה את זה. לכן לומדים ממנה. לדעת לנצל כל רגע. כל רגע מהיומיים, מפחות מיומיים שנשאר. רים, היה פעם איזה אני מרוד שהיה לו בבית רק שקע אחד. שם הכניסו או את הפריג'ידר, או את המקרר, או את התנור. או את המכונת כביסה, או משהו אחר. כזה אני מרוד, שקע אחד היה בבית. היה הגרלה. כאלה ביקש ממנו, אבא, תוציא את זה, תכניס את התנור, אני רוצה לחם. אחר כך הגיע חצקלה, חצקלה אמר, תוציא את זה, תכניס את המקרר, אני רוצה ארטיק. אז אמר, ינקלה מתוק, תלך לשכן הזה, תיקח לחם. חצקלה, אתה תלך לשכן השני לקחת ארטיק, עכשיו מתפיסים כאן דולרים, מחר יש לי את כל ירושלים, אני קונה מחר. מחר אני קונה כל ירושלים. ככה יהודי צריך לדעת ביומיים הבאים. יש לך את השלט ביומיים שלך, תעזוב את כל השארטיקים, את כל הסיפורים, תוציא עכשיו, תוציא עכשיו. תוציא עכשיו מהראש את כל השטויות, כי אתה עכשיו קונה ורוכש, זה בשלט בידיים שלך. אני אמר, הייתי בתחנת דלק, אמרתי לנהג, בתחנת דלק יש שם קיוסק גם. יש אחד, לוקח כסף, קונה שם קיוסק, מה שיש שם, ופלים וכל הממתקים, קונה, חק הדלק, אין לי כסף כבר.
על מה הגעת כאן? רק לקחת דלק, דלק ודלק, ואין לך עכשיו כסף. אותו דבר, הימים האלו זה בשביל לקחת דלק לכל השנה. לקחת בריאות ונחת, האם אתה תקנה יותר מדי בממתקים, אתה תשאר כאן בלי דלק. בואו ננצל את הזמן, ננצל את הזמן, ננצל את כוח אדיר שיש לכל יהודי, כל אחד ואחד. יהודים יקרים, בימי תשובה כאילו, יום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא רוצה, עיקר הדברים, ודאי מה שדיברנו עד עכשיו, לנצל כל דקה, כל דקה לנצל, אבל לקבל איזו קבלה קטנה, שישאר אצלך יום כיפור לכל השנה, זה העיקר, קבלה קטנה. אם מישהו נכנס פעם לרב דסלר, איזה בחור שלא היה צדיק גדול, הוא לא היה מצדיקי הדור, במרכאות כפולות, הוא לא היה צדיק. והרב דסלר שאל אותו, תגיד לי, ערב כיפור, קיבלת עליך איזה קבלה קטנה? כתוב שלא לא קבלה גדולה, לא קבלה גדולה ולא קבלה קשה. קבלה קטנה, אבל שיהיה קבוע. קבלה קטנה, אבל שיהיה קבוע. אז הוא שאל אותו, קבלת עליך איזה קבלה קטנה? אז אמר לו, כבוד הרב, אתה מכיר אותי. אתה יודע שאני לא צדיק גדול. אם אני אקבל קבלה קטנה, אבל אני אהפך לצדיק, מה הרב רוצה? אם אני אקבל קבלה קטנה, אני אהפך כבר לצדיק? ענה לו הרב דסלר, היית פעם במנהטן? יש שם בניין של 100 קומות. איזה בחור נכנס למעלית, וצריך להגיע לקומה 100. אבל הוא היה, אוי בחוכם, לא לוחץ על כפתורים. לא לוחץ, עומד. עד שהוא נתקע שם בחושך, אז הוא התחיל ללחוץ על כפתורים. הוא כבר לא ידע לאן הוא מגיע, והגיע לחירום. הגיע לחירום, מיד הגיעו אמבולנסים ומשטרות, פתחו את המעלית, מה אתה עושה פה? אמר, אני צריך להגיע לקומה 100. לקומה 100, למה לא לחצת על מספר 100? אז אמר, חשבתי לעצמי, 100 קומות, אתה יודע מה זה 100 קומות, אפשר לעלות בכפתור קטן? איך אפשר? כפתור קטן אפשר 100 קומות? חייב להיות ששקוע כאן מחשבה, אני החלטתי להישאר עם המחשבה. אמרו לו, שכל. זה סך הכל כפתור קטן, אבל את הכפתור הקטן הזה חייבים. הקדוש ברוך הוא רוצה ממך ביום כיפור קבלה קטנה. קבלה קטנה, כפתור קטן. הוא ירים אותך מיליון קומות, לא 100 קומות. הוא רוצה אבל שאתה תיתן לו איזה כפתור קטן. קבלה לא קשה ולא גדולה, אבל קבוע. קבוע. קבלה קטנה וקבוע. מה הרעיון של זה? אומר החידושי הרים, הקדוש ברוך הוא ביום כיפור שוקל. שוקל מצוות ועבירות. יש הלכה בגמרא, כל קבוע, כחצי חצי, כמחצה על מחצה. אז עוד זכות אחד, אתה כבר רוב זכאי. כבר עוד זכות אחד, רוב זכאי. לכן, כשאנחנו עוברים כבני מרום, ביום כיפור, כשאתה מקבל קבלה קטנה, זה הכפתור הקטן, זה עובר לפניך, לפניך. אליי התקשר, בתשפ"א, תשמעו מה זה כוחה של קבלה, קבלה קטנה. מה זה נקרא קבלה? התקשר אליי יהודי בתשפ"א יוד בייס כסלב ואמר לי בדמעות שליש אז ביוד בייס כסלב בניו יורק זה, הוא גר בניו ג'רזי בניו יורק היה מהפכה גדולה כי היה פיגוע אז בסופרמרקט בניו ג'רזי אז, מי שהיה בסופרמרקט לא נשאר בחיים בחור ישיבה נהרג הבעל הבית שם ישמו האברך הזה סיפר לי שזה היה בשעה 3:30 הפיגוע הוא ירד ב3:30 הלך לכולל. הלך ב3:30 לכולל. והוא ידע שהאישה שלו, האישה צריכה לרדת אחריו, מיד ב3:30 הייתה צריכה לרדת לסופרמרקט. הוא הגיע לכולל, הוא שמע מה שקרה, הוא היה בטוח שהיא לא חיה. הוא מיד התקשר אלה, היא אמרה, לא, כמעט הוא עשה ברוך מחיי המתים, העיקר שהיא חיה. עשה חיה. הוא שאל אותה, את לא ירדת? לסופרמרקט, היא הייתה צריכה ב3:30 אחריו לרדת, היא לא ירדה. אז הוא אמר לה, לא לצאת מהבית, כי המשטרה סגרה את הרחובות, כי המחבלים ברחו, והוא בכה ואמר לי, כה היה מעשה, כשהוא דיבר איתי, זה היה י' ב' כסלב. הוא אמר לי, לפני חודשיים, ביום כיפור, כשהיא אמרה, הוא נתנה תוקף, היא אמרה, מי יחיה ומי ימות, היא קיבלה אליה איזה קבלה קטנה בעירת שמיים. קבלה, זה היה בצניעות. זה היה בלבוש, בלבוש משהו. קבלה קטנה בלבוש. מגדר בעירת שמיים. זה היה, הקבלה הזאת היו צריכים להזמין את זה משהו, בלבוש. אז היא החליטה במוצאי כיפור, היות שזה קבלה של כיפור, היא לא מאחרת את זה. מיד הולכת להזמין את זה. היא הולכת מיד להזמין את זה, היא התקשרה במוצאי כיפור להזמין את זה. להזמין את זה.
זה היה צריך להגיע דרך הדואר, זה הגיע מתי? ביודבס כסלם, כשיבטחה את הדלת לרדת לסופרמרקט, זה נמצא מאחורי הדלת, אז זה הגיע. היא החליטה, היות שזה קבלה של כיפור, היא לא יוצאת בלי זה לרחוב, היא הולכת קודם לטפל בזה. היא לא רוצה לצאת בלי זה לרחוב. היא הלכה לטפל בזה, אז היה הפיגוע למטה. אז אמר לי, אברך, תראה מה זה, בן אדם מקבל עליו קבלה כשאומר מי יחיה מי ימות, והקשבור הוא שם לו את זה מאחורי הדלת, שצריכים להציל אותו ממיטה. מה זה הקבלה הקטנה הזאת? זה כשאנחנו נצעק ותשובה ותפילה וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. לדעת, מה זה תשובה אמיתית? זה הקבלה הקטנה. הקבלה הקטנה במה שיהיה, כל אחד בדידי, כל אחד במה שהוא צריך, כל אחד יודע. איך אומרים, אחד לא יכול להגיד את זה לשני. דוקטור וולך, הרופא הגדול המפורסם, שאל פעם את רבי יוסף חיים זוננפלד, מה הפירוש טוב שברופאים לגיהנום? אז אמר לו רבי יוסף חיים, אני לא יודע, אתה יודע. באמת דברים אמורים, מה יהיה הקבלה? כל אחד יבדוק לעצמו טוב טוב במה שהוא צריך. אם אחד צריך בסור מרע, אחד צריך בשניים מקרא ואחד תרגום לעבור, אחד, כל אחד בדידי, ואם אחד צריך כמה מזמורי תהילים כל יום, מה שמחולק לימי החודש, כל אחד בדידי, בן אדם מקבל עליו קבלה, מה זה קבלה? מה זה כוח של קבלה? אחרי שנה שעברה, היה סיפור שמאות אנשים ראו את זה, בגני יהושע. בגני יהושע שם, בפארק, היה שם אברך שהוא היה עם הילדים, היה שם עוד מאות אנשים. והיה צריך לעמוד להתפלל מנחה, תפילת מנחה, והוא היה לו קבלה של כיפור לפני כן, שהוא לא מתפלל בלי נטילת ידיים, נטילת ידיים לפני ה... נטילת ידיים לפני... אז, ושם לא היה מים, אז הוא התרחק קצת, יש שם נהר. הוא הכניס את הידיים לנהר, הוא רואה ראש, ראש הילדה קטנה בת שלוש, נפלה לשם. הוא היה הצלה, הוא, איש הצלה, הוא הוציא אותה, היא הייתה מלאה מים. הציל אותה ברגע האחרון. מאות אנשים שם היו אז, וכולם פה אחד אמרו, מה זה כוחה של קבלה? מי זוכה להציל, היא זכה על ידי הקבלה שלו. את בן אדם, אין מים הזה, קיבלתי בכיפור, אבל אין. לא, הוא לא ויתר. הלך עד לשם, הלך עד לנהר. איזה ילדה נפלו שם. מה פירוש? כוחה של קבלה, על זה מחכים עלינו מן השמיים. מחכים עלינו מן השמיים, רבותיי. איך הוא אמר? כתוב, חד גדיה דזבן אבא בתרי זוזה. בתרי זוזה אפשר לקנות את האבא בשמיים, אומר גדיה, זה הבן אדם. אתה יכול לקנות את האבא בשמיים בתרי זוזה, בשתי זוזות. או להזיז את האפפיים לסגור את העיניים, או להזיז את השפתיים לסגור את הפה. בזה אתה תקנה את האבא בשמיים, דזבן אבא בתרי זוזה, אתה קונה אותו, קונה אותו. קונה אותו זה... אומרים שלמה קוראים ביום כיפור, קוראים פרשת עריות. למה קוראים פרשת עריות ביום הכיפורים? קוראים למן אדם, אם אתה תשמור על העיניים, אז יהיה באמצע השנה גם יום כיפור. זה פרשת עריות, לכן קוראים. כשמן אדם מתגדש, מצד שני כתוב בספר מחזיר עיניים, הוא אומר שלמה כל דבר שכואב למן אדם, הוא בוכה עם העיניים. כשהוא אוהב לך את היד, שהיד יבכה. כואב הרגליים, שהרגליים יבכו. למה בדיוק עם העיניים אתה בוכה? הוא אומר, כי כל הצרות באים בשביל העיניים. כל הצרות באות בשביל העיניים. הבן אדם אומר, יש לו יצר הרע, הוא לא יכול. זה היה סיפור אצל אדיב רחיים מצאנס. היה שם איזה, בבית כנסת, איזה עשיר קמצן, קמצן גדול. עשיר קמצן, באמצע מוסף הוא לא ירגיש טוב. הרופאים אמרו לתת לו שיעורים, כשיעור. נתנו לו לשתות כשיעור, הוא לא ירגיש טוב, היה נורא. בנעילה, הוא כבר הרגיש כל כך לא טוב, הרופאים אמרו לתת לו כוסות שלמים. כוסות שלמים. שאלו את הדברי, הוא היה עשיר קמצן. שאלו את הדברי חיים מצאנס, מה לעשות איתו? הרופאים אומרים לתת לו שיעורים שלמים. אז אמר לתת לו, אבל להגיד לו על כל כוס, הוא ישלם בלילה, מוצאים כיפור, אלף רניש, אלף דולר לצדקה. אלף דולר לצדקה. הם אומרים שהוא קם על הרגליים, לא היה צריך אפילו שיעורים. לא היה צריך שום דבר. מה יש? הוא שמע שזה עולה אלף דולר. ככה, בן אדם אומר, קשה לי אבא על עיניים, קשה לי, אם אתה תדע שהכל ראי, על כל עיניים אתה משלם ביוקר, אתה מפסיד אלף דולר, אתה כבר תוכל. אתה כבר תוכל, הוא גם חשב שהוא לא יכול. אם אתה תבין טוב שעל כל ראייה זה משלמים, והפוך, על כל ראייה שאתה מתאפק, אתה מרוויח אלפים. מרוויח אלפים. זה כתוב, זה ספר דרכי התשובה. חלוקי כפרה,
אז הוא אומר, יש דברים שרק מיטה מחפרת, מיטה מחפרת. הוא אומר, הגמרא אומרת, סומה חשוב כמת, עיוור חשוב כמת. אז הוא אומר, קל וחומר, אחד שיש לו עיניים, מסובב את העיניים, לא רוצה לראות, אבל די חשוב כמת, והוא פטר מעצמו מיד גזירת מיטה. אם סומה חשוב כמת, אז קל וחומר, בן אדם שיש לו עיניים, מסבב את העיניים, לא רוצה להסתכל, ודאי חשוב כמת, ופטר מעצמו מיד גזירת מיטה. וכשאתה מרביע, מבין כמה יש מרבותינו הראשונים, כתוב לשון, זה הרוקח, רבנו הרוקח, כותב, אומרים בבוקר, יהי רצון שתצילני, יש כזה נוסח, משטן המשחית. אז הוא אומר, מה זה משטן המשחית? מה זה המשחית? משטן המשחית. אומר הרוקח, זה הלשון. כשרוצה, הקדוש ברוך הוא להיטיב לאדם. שבמי הקדוש ברוך הוא רוצה להיטיב לאדם, לעשות אותו עשיר, או כבוד, או גדולה. הוא רוצה להיטיב לאדם. אומר לו השטן, השטן אומר לקדוש ברוך הוא, החינם תעשה לו טובה בחינם, תנסהו מקודם, תנסה אותו קודם. ואז השטן לוקח מפתחות התאווה בידו, ומגרה אותו על העיניים. למה? כי רוצה להשחית לו את הטובה הזאת. זה נקרא משטן המשחית. רוצה להשחית לו את הטובה הזאת. אז אנחנו עכשיו ערב כיפור, לעשות קצת חשבון נפש. מה משתלם? מה משתלם? מה, איך היו אומרים כאן בירושלים? היו אומרים שהיה איזה ערבי סבל. ערבי סבל שהוא הכניס הרבה סקים לחצר של יהודי. היו צריכים לשלם לו על כל סק. איך אני אדע כמה סקים? היו עוד סקים, איך אני אדע כמה סקים? שמו ספל באמצע, ועל כל סק שהוריד הכניסו שקל. כל סק שכניס שקל אחר כך, נספור את השקלים, נדע על כמה סקים לשלם. אבל הערבי הזה הוא סתום, מטומטם, הוא לא ידע מה זה השקלים, הוא לא ידע מה זה השקלים, אז הוא חיכה שהיהודי יסתובב עם העיניים, לגנוב כמה שקלים. הוא רצה לגנוב כמה שקלים. והיהודי הוא דוח פיקח, יכול להיות שבמיוחד הוא יסתובב עם העיניים, כדי שיוכל לגנוב כמה שקלים. הערבי חיכה, הערבי הזה חיכה שהיהודי יסובב את העיניים, והערבי גנב כמה שקלים, קנב, הוא חשב שהוא יבריח, הוא לא יודע מה יפסיד, על כל שקל זה סק. אמרו בירושלים שהערבי הזה יושב בלב כל יהודי. הוא מחכה שהיהודי יסובב את העיניים. הוא חושב שהוא מרוויח, הוא לא יודע מה הוא מפסיד. הערבי הזה יושב בכל לב יהודי. הוא מחכה שהיהודי יסובב את העיניים. הוא חושב שהוא מרוויח, לא יודע מה יפסיד. אז דזבין אבא בתרי זוזי, הפוך. כשבן אדם מתגבר על העיניים, קונה את האבא בשמיים. זה בעיניים, זה בשפתיים. היה בליל ראש השנה, באיזה בית הכנסת מאוד גדולה, ישנה אבל מאוד גדולה, נכנס אבא שקנה מקומות בשבילו ובשביל הילדים שלו. והוא רואה שלמקום של אחד הילדים שלו התיישב איזה בן אדם מבוגר, מבוגר התיישב שם. ומה הייתם עושים? לא נעים לי אבל ראש השנה, אה? אבל האבא כאן, הוא החליט, הוא פיחד שכאן הולך להיות מחלוקת, מריבות, הוא קנה והוא קנה. ביקש מהילד, תעשה לי טובה, תמות שם במעברים שלא יהיה מריבות. תמות שם במעברים. הוא עמד שם במעברים, רבותיי, מעשה שהיה כאן. ובאמצע, המבוגר הזה יצא. המבוגר הזה יצא, אז הילד יראה לאבא שהמבוגר יצא. אני יכול לחזור למקום. אבא התחנן לילד, תישאר שם, כי הוא פחד. עוד דקה הוא חוזר, אז יהיה על המריבות. תישאר שם, תישאר לעמוד שם. הוא נשאר לעמוד שם, רבותיי, נפל. אתם מכירים את הוונטלטורים שמחוברים בגג? זה וונטלטורים ישנים, בית הכנסת ישן. זה נפל ושבר לרסיסים את הסטנדר ואת הכיסא איפה שהילד היה צריך לעמוד. שאם הילד היה עומד שם, הילד היה עומד שם, הוא היה עולה לשמיים לא עלינו. אז אמר לי הרב שם, הרב אמר לי, זה אין על מה לדבר שהילד הזה היה צודק, הוא צדק. האבא שלו קנה את המקום, זה המקום שלו. אבל בצדק הוא היה עולה לשמיים בליל ראש השנה. אבל יש כזה דבר, דזבין אבא בטרייזו, זה קונים את האבא בשמיים. ותרנות הוא קנה את האבא בשמיים. עם ותרנות הוא קנה אותו. ותרנות היה קנה. ככה זה בטרייזו, זה עם השפתיים וזה עם העיניים. זה עם העיניים. המדרש מספר בקהלת ג' שרבי שמעון בר חלפתא יצא מברית קודש, ויצא, המדרש מספר, הלך שם ביער, והוא ראה את המלאך המובס, הוא מגוחך, הוא לא... שאל אותו, מה קרה לך? אמר, משיחתן של בריאות, האבא של התינוק אומר שהוא מחביא מהיין, מחביא מהיין לחופה שלו.
אין לו 30 יום, מה אמרתי? אין לתינוק 30 יום. שואל רבי שמעון, חלפת את מלאך המוות, מאיפה אתה יודע? אמר לי, יש לי כאן את הפיתקים, זה היומן, יש לי כאן את היומן. הוא נמצא לי אצלי ביומן, אני צריך לקחת אותו עד 30 יום. שאלת רבי שמעון, חלפת, יש לך את היומן? תסתכל, מתי היום שלי? מתי היום שלי? כתוב במדרש, המלאך המוות ענה לו, אמר לי, לתנשא לי את הלך ועל תקוותך. אני לא יכול לשלוט עליך ועל כמוך. למה? כי יראת השם תוסיף ימים בשמירת עיניים ונטלת ובטרנות אחד ניצלת. אתה לא יכול להופיע כאן. בשמירת עיניים אחד ניצלת, בטרנות אחד ניצלת, אתה כאן לא יכול להופיע ביומם שלנו. זה היה סיפור עם המנטלטו. היה עולה לשמיים, אבל היה בטרנות. הם לא יכולים להופיע. אדם שומר על העיניים. הייתי כאן בירושלים, זה היה לפני 10 שנים. לפני רעבד רעבין הגיע שליח של אדמור מסלונים וביקש שיספרו את זה מיד. הוא רצה שכולם ידעו, זה היה כאן ברחוב הישיבה, אחרי זמן הדלקת נורות של ירושלים. ממש 40 דקות לפני השקיעה, היה כאן שתי כלי רכב, עשו בואי בשלום, התהפכו ביחד ברחוב הישיבה כאן בירושלים, על המדרכה. שתי כלי רכב התהפכו על המדרכה. ואז הלך שם אברך, תלמיד שלו, הלך לבית כנסת, ובשביל שמירת עיניים הוא קפץ מהמדרכה על הכביש. היה איזה עניין של שמירת עיניים, ברגע שהוא קפץ על הכביש, אז היה תאונה על המדרכה. מה זה נקרא? זה זבן אבא בטרייזה, זה קונים את האבא בשמיים בשתי צוזות. אם זה בבטרנות, אם זה עם השפתיים או עם הפפיים. כשאנחנו נמצאים היום, לפני יום כיפור, כשמקבלים את הקבלה, אנחנו אומרים, והקידס יצחוק לזרוי, היום ברחמים תזכור. מה זה הקידה? מה זה הקידה? שהוא עקד אותו? מה את זה תזכור? שהוא עקד אותו? מה העניין של העקדה? הוא עקד אותו. העיקר שהוא היה מוכן לשחיטה. לשחיטה, מה זה העקדה? שהוא עקד אותו. אלא במדרש כתוב, שיצחק אבינו אמר לאבא, אבא, כופתני יפה, תקשור אותי טוב. למה? כי הוא פיחד שעוד מעט הוא יראה סכין, אז יהיה מצב אחר. תקשור אותי טוב. את זה אנחנו מבקשים, את זה תזכור לו ברחמים, כי אז הוא נקשר, זה הכוח של הקבלה. בן אדם יודע, אחרי כיפור אני אהיה במצב אחר, אבל עכשיו הוא מקבל על עצמו, כפתני יפה, את זה הקדוש ברוך אומר ברחמים, תזכור, על זה אני נותן לו שנה טובה. על זה כפתני יפה, על זה שהוא קושר את עצמו עכשיו, עכשיו הוא קושר, עושה קבלה, אמרתי, לא קבלה גדולה ולא קבלה קשה, קבלה קטנה, אבל הכפתני, הקבלה הקטנה, אם זה בפפיים, אם זה בשפתיים, אם זה בסור מרע, בעשה טוב. זה עושה לנו היום ברחמים, תזכור. אנחנו נכנסים.